שלום לכולם, שמי שי מספיד פוטו פריים פור יו, מהתוכנה למגנטים, מהמדפסות המקצועיות של מיצובישי, של אפסון, מהמוצרים, כל התחום של המגנטים ניתן להשיג אצלנו. היום אני אראה בפניכם מוצר חדש שאנחנו משווקים, יבוא שלנו בלעדי, לדעתי קשה מאוד להשיג בארץ, אבל בכל מקרה גיליוטינה מקצועית, גיליוטינה, אני קורא לזה גיליוטינה לחיתוך המוני. מה הכוונה? זאת גיליוטינה קודם כל מיועדת ל-A4, זאת אומרת הקו חיתוך שלה הוא 30 סנטים, 31 סנטים מקסימום. היא מיועדת גם למגנטים, גם לעשות אלבומים דיגיטליים, מי שעושה, מי שעובד עם הדפסות של מיצובישי של האיטי וקצת קשה להשיג ניירות בדיוק שחתוכים לפי הגודל שלהם במדויק, אז אפשר לחתוך עם הגיליוטינה, שזה אומר במיצובישי המון עובדים במגנט שנקרא 20x15, אוקיי? שזה 8 אינץ' על 6 אינץ', אוקיי? אז ככה זה עובד במיצובישי. יש אפשרות לעבוד גם 10x15 שזה 4x6, יש כאלה שעובדים 4x6 ואפשר לחתוך את המגנט 4x6. אנחנו לא חותכים אחד-אחד, אנחנו פשוט חותכים המון. מה שזה אומר, אנחנו לוקחים חבילה של מגנטים ולא משנה כמה יש פה, גם 100, 200, יותר, אנחנו מכניסים את זה לתוך הגיליוטינה, מעבירים אותו, הוא חותך את כל המגנטים בבת אחת לפי המידה שאנחנו צריכים. הכל באופן מדויק, זאת אומרת שכל מי שעובד עם המדפסות הטרמיות, שזה מיצובישי, האיטי, סוני וכולי, שרוצה לקנות מגנטים ולחתוך אותם לפי הצרכים שלו בדיוק לגודל של הדף שלו, אז יש אפשרות לעשות את זה עם הגיליוטינה הזאת, זאת אומרת לפני אירוע, אתה חותך פעם אחת, יש לך מגנטים לכל האירוע. הדבר הבא שניתן לעשות עם זה, זה גם אלבומים דיגיטליים, שזה אומר, זה אלבום דיגיטלי שנקרא 30x20, אוקיי? זה הגודל שלו. בעיקרון, מה שעושים, מי שיודע לעבוד עם הדפסות של פורמט רחב, אז בפורמט רחב אפשר להדפיס דפים. ככה נראה דף של האלבום הזה, אוקיי? ככה נראה דף, אני פשוט מראה אותו, מקווה שיוכלו לראות אותו בגדול. באופן כללי, הדף עצמו הוא בנוי מגודל של 40 סנטים, 42 סנטים, על רוחב 20 סנטים. מה שאני עושה, אני מקפל אותו, אוקיי? ועושה כמה דפים, זה דף מעוצב כרגע. אז עושה כמה דפים כאלה. את הדף הבא אני מדביק, ועוד דף אני מדביק, ועוד דף אני מדביק, ואז יוצר לי סך הכל אלבום. אחרי זה אני מדביק עוד, עושה עוד אחד כזה ועושה אותו ככריכה, ואחרי זה חותך אותו באופן מדויק. זאת אומרת, אם אני לוקח את האלבום, מכניס אותו לתוך הגיליוטינה, חותך אותו באופן מדויק, החיתוך הוא מדויק והוא עושה את הכל בבת אחת. אז היא מיועדת שוב פעם גם לאלבומים דיגיטליים, כל מי שעושה אלבומים של 20x30, כל מי שעושה אלבומים של 30x30 שזה ניתן, אפשר לעשות אלבום שהוא 30 באורך וגם 30 ברוחב. ואז יש אלבום מרובע דיגיטלי, יש אפשרות לעשות להם גם כריכות, אבל זה כבר תהליך בפני עצמו. הגיליוטינה מגיעה עצמה, כמו שאמרתי, בגודל A4. ניתן גם לקחת אותה איתכם לכל מקום, לא מסובך, הגיליוטינה, המשקל שלה בסביבות ה-12 עד 14-15 קילו בערך, מגיע עם מגן לידיים, עם כיוון. מי שרוצה לחתוך באופן תדיר ואופן כמותי, אז יש לו כיוון, מי שרוצה יכול לשים את הדף וישר לחתוך. היא מגיעה עם מין סטנד כזה שאפשר לשים את הניירות באופן מדויק כדי שזה יהיה חיתוך מדויק, למרות שמאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד קל לעבוד איתה. אם כן, זאת הגיליוטינה עצמה, ככה היא נראית, זה גודל כמו שאמרתי של A4, מגיע איתה מין פלסטיק שאפשר פשוט לשים את הדפים ולסדר אותם במקום שהם יהיו במצב אנכי. זה הידית, אוקיי, הידית עצמה, אפשר גם למשוך ולפרק אותה ככה שאפשר להזיז אותה ממקום למקום ללא ידית, שזה יותר נח לאחסן אותה. יש פה מין פלסטיק הגנה שאפשר להגן על הידיים, למרות שאני בדרך כלל שאני עובד איתה אני מוציא,
כי יש פה מין הגנה שאני לא יכול להוזיז את הדבר הזה, אני לא יכול למשוך, אי אפשר למשוך כי יש פה מין הגנה, אוקיי? שצריך לעבוד עם שתי ידיים, יד אחת למשוך ויד אחת ללחוץ. יש פה מין ידית, אוקיי? אני פותח את הידית ומרים סך הכל את היחידה הזאת שהיא ברזל. ברגע שאני מכניס פה כמות של מגנטים, המגנטים יורדים מדויק, אני מכוון אותם איפה שאני רוצה את החיתוך, אני מוריד, מסובב את זה, ואז הידית ברזל יורדת בצורה חזקה ותומכת בכל הניירות או המגנטים או האלבום, ומיד לאחר מכן אני לוקח את הדבר הזה, אני לוחץ על הכפתור ומיד אני מוריד אותו, וסכין יורדת למטה וחותכת את הכל באופן חד וחלק. הגיליוטינה עצמה, כמו שאמרתי, שוקלת 15 קילו. מה שמגיע בתוך האריזה זה יש פה איזשהו הוראות הפעלה, יש פה מין את הפלסטיק עצמו שאנחנו עושים, מכוונים את הניירות, יש פה את הידית עצמה שאפשר להכניס אותו למקום, והגיליוטינה עצמה. ככה הגיליוטינה מגיעה בצורה מאוד פשוטה. כמו שאמרתי, יש פה את הידית עצמה, יש פה את הכפתור שלא נותן להביא את הדבר הזה קדימה, יש פה, כמו שאמרתי, אולי לא ראיתם את זה אצלי, אבל מי שרוצה יכול לעבוד עם זה, מי שרוצה יכול לפרק את זה. בסך הכל זה מין ידית שאפשר לכוון את הדפים. אם אני רוצה, אני מכוון את הדפים, פותח את הכפתור, ואז אני יכול להזיז את הדבר הזה ולכוון איפה אני רוצה שהדפים יעצרו, וככה אני יכול לעבוד באופן מדויק אם אני רוצה, למרות שאני עובד לפי הסרגל שנמצא פה, ואז אני חותך בדיוק לפי הזה. יש פה את הידית, כמו שאמרתי לכם, שאפשר לסובב ולתפוס את הניירות, וזהו, זה פחות או יותר החבילה, ככה היא מגיעה. זה גיליוטינה מאוד מאוד מקצועית שיודעת לחתוך כל סוגי הדפים באופן המוני. כמה שדפים נכנסים בתוך היחידה עצמה, ככה הוא חותך. כל מי שרוצה הדגמה, ויכול לראות גם בסרטון הזה בדיוק איך זה נראה, ולקבל אליו גם הביתה, או לבוא לאסוף ולראות הדגמה גם. תראו בסרטונים בדיוק מה מגיע בתוך הקרטון, איך הגיליוטינה עובדת מבחינת החיתוך שלה, איך אפשר לחתוך את המגנטים, איך אפשר לחתוך את האלבום. זה מאוד מאוד פשוט, וכל מי שרוצה יכול ליצור איתנו קשר לטלפון שמופיע כרגע פה למטה, גם באתר שלנו שגם מופיע פה, ואפשר גם להתקשר אלינו לטלפון לקבל הצעות מחיר גם לגבי הגיליוטינות וגם לגבי כל שאר המוצרים שאנחנו משווקים. ותודה רבה לכם, ולהתראות.